בשנה האחרונה באמת דיברתי כל כך הרבה על עליית יהודי תימן, שזה נראה לי מוזר לחזור אחורה לנושאים שעסקתי בהם שנים קודם ולדבר על יהודי עיראק. אבל האמת היא שאפילו כשחזרתי עכשיו לחומר על יהודי עיראק, אז גם הגעתי לתובנות חדשות, ותמיד כנראה שיש מה להוסיף. בקיצור, מה שאני הולכת לדבר עליו זה כיצד יציאתם של יהודי עיראק בשנים 1950-1951 עברה איזשהו מהפך תוך כדי תהליך היציאה. כיצד יציאה שבמידה רבה מאוד היה ביסוד של בחירה, תכף תראו שזה לא לגמרי, אבל היה ביסוד של בחירה, בסופו של התהליך יהודי עיראק מגיעים ארצה כשהם בעצם מגורשים, הופכים להיות פליטים, מאבדים את כל רכושם ובעצם צריכים להתחיל הכל מחדש. אז כמה מילים על הקהילה. ב-48, ערב הקמת, מאי 48, עם הקמת מדינת ישראל, חיו בעיראק כ-135,000 יהודים, שהיוו כ-3% מתוך האוכלוסייה של עיראק. מרבית היהודים הללו התגוררו בערים הגדולות, ביניהם 90,000 חיו בבגדד ועוד כ-10,000 בבסרה. בסך הכל זו קהילה עירונית. מבחינה מספרית זאת הקהילה השנייה בגודלה בהשוואה ליתר הקהילות בארצות האסלאם. יש רק קהילה אחת שהיא גדולה ממנה, זו הקהילה במרוקו, והקהילה באלג'יריה שהיא בערך אותו מספר כמו יהודי עיראק. הדבר השני, ויהודי עיראק מהווים 40% מתוך העולים המזרחים שהגיעו לארץ בעלייה גדולה. כך שהנוכחות שלהם במדינת ישראל בשנים הראשונות שלה היא נוכחות ניכרת מאוד. והדבר השלישי, וזה, אני מתחברת כאן לדברים שאמר דוקטור חיים סעדון בראשית הכנס היום. כשאנחנו מדברים על 48, זו תקופת שיא בתולדותיה של יהדות עיראק בתקופה המודרנית. גם מבחינה דמוגרפית, אנחנו מדברים כאן על ריבוי גדול מאוד, גם מבחינה משפטית, המעמד המשפטי שלהם, זאת קהילה שזכתה לאמנציפציה מלאה, יש לה זכויות אזרח, כמו אינטרג'יקה, יש להם זכות הצבעה, יש להם נציגים בפרלמנט, לפחות פורמלית אלה אזרחים שווי זכויות בעיראק. יותר מזה, זאת קהילה שמבחינה ארגונית, חברתית, תרבותית, משולבת בחברה העיראקית ואפילו פורצת גם בתחום הפוליטי וגם בתחומי התרבות לתוך התרבות הערבית של עיראק, שזו גם תופעה חדשה, גם לקהילה הזאת זאת תופעה חדשה של המעבר לערבית, אבל יש כאן השתלבות יוצאת מן הכלל ואנחנו מוצאים אותם עם נוכחות ניכרת מאוד בתוך המפלגות החדשות, עם בולטות ניכרת מאוד במפלגה הקומוניסטית, שכן שמנסה לבנות עתיד חדש שבו היהודים יהיו שותפים בתוך עיראק. זה הרקע שבעצם אם בוחנים את הרקע הזה, אז זאת שאלה מדהימה, איך קורה שבין לילה, הבין לילה הזה זה עניין של שנה וחצי, הקהילה הזאת בעצם מתחסלת. מתוך 135,000 איש, יותר מ-125,000 עוזבים תוך תקופה קצרה, נשארים פחות מ-10,000, ולאחר מכן הקהילה הזאת תדלדל, זאת אומרת, תדלדל במשמעות של עיראק, אבל תהיה כאן יציאה הדרגתית של אנשים לאורך כל שנות ה-50 וה-60, וב-70-71 היא יוצאת, השרידים יוצאים, אותם 4,000, יוצאים. אני רק רוצה להעיר שעדיין הנושא הזה של אותם שרידים, אותם 4,000 איש, הנושא הזה לא נחקר. כאן, במקרה הזה, מה שפרופסור אילן אמר לגבי מצרים, מאוד מאוד מזכיר את הסיפור של יהודי מצרים אחרי מבצע סוזנה, גם מלחמת ששת הימים וגם יהודים רבים שנאשמים בריגול ומוצאים מ9 ואחר כך עוד 2 שמוצאים להורג. ועד היום ממשלת ישראל היא טוענת שזה כמובן סיפור של הכל כזב, אבל בוא נגיד שזה נושא שעדיין לא נחקר, כל החומר סגור,
כולל גם החומר של יציאת היהודים דרך האזור הקורדי, בעצם הבריחה שלהם. אני חושבת שגם הגיע הזמן שמי שאחראי על החומרים האלה יפתח אותם לפחות את סיפור הבריחה של יהודי עיראק. אני חושבת שכן, בסיוע הקורדים, והגיע הזמן שהחומרים האלה יתפתחו ולא יישארו חסויים. אוקיי, אז אני עכשיו חוזרת לסיפור של עיראק. ב-9 במרץ 1950, ממשלת עיראק חוקקה חוק שהתיר את יציאתם של היהודים המעוניינים בכך. למיטב ידיעתי, ותקנו אותי אם אני טועה, זהו המקרה היחיד בארצות ערב בו נחקק חוק שהסדיר את יציאת היהודים. אפילו בתימן לא היה חוק, היה הנחיה של האימאם שאמר שהוא לא התנגד, אבל חוק מיוחד זה עד כמה שאני יודעת מקרה יחיד. הסעיפים העיקריים של החוק, שניים מתוכם אני רוצה להקריא. מועצת השרים רשאים להחליט על שלילת האזרחות העיראקית מכל יהודי עיראקי שיעדיף מרצונו לעזוב את עיראק באופן סופי, לאחר שיחתום על טופס מיוחד בפני פקיד הממונה על ידי משרד הפנים, והדבר השני, שהחוק הזה יהיה בתוקף שנה אחת. אז ראשית, החוק הזה מיועד ליהודים בלבד. דבר נוסף, החוק מבטל את האיסור על יציאת יהודים שהיה קיים כבר מאמצע שנות ה-30. דבר שלישי, ההחלטה על היציאה נמסרת לידיו של כל יהודי, החלטה אישית. והדבר השלישי, היציאה הזאת כרוכה בוויתור על הנתינות העיראקית, על האזרחות, וגם בוויתור על זכות השיבה לעיראק. זה חלק מתוך הטפסים שיהודי צריך למלא ולחתום, שהוא מוותר על האזרחות והוא לא יחזור לעיראק. דבר נוסף זה העניין של שנה. מה החוק לא כולל? הוא לא כולל הרבה מאוד דברים. למשל, הוא לא כולל את ארצות היעד, והוא לא כולל את דרכי היציאה ואת אופן היציאה. אין פה מילה אחת שמתייחסת לגורל הרכוש היהודי. לא מזכירים גם מה יקרה אם יהודי נרשם, אבל במהלך התהליך החליט שהוא מתחרט והוא רוצה להישאר. מה יעלה בגורלו? זה לא מוזכר. מה שהתברר יותר מאוחר שלא הייתה דרך חזרה. מי שנרשם חייב היה לצאת. דבר נוסף, אין כאן שום מזכור לא לבריטים ששולטים שלטון בלתי פורמלי בעיראק בתקופה הזאת, וגם לא לישראל, ושני הגורמים האלה הם היו בהחלט מעורבים בכל התהליך הזה, אבל הם לא מופיעים כאן. מהדיווחים של השגריר הבריטי עולה, השגריר הבריטי בבגדד עולה שהוא לא היה שותף ליוזמת החקיקה והוא שמע עליה רק ימים אחדים לפני שהוא הולטה לפרלמנט, וגם ישראל הופתעה מהחוק הזה למרות שהיא קיבלה דיווח עליו בערך שבוע או שבועיים קודם מהנציגים הישראלים הבלתי לגליים כמובן החשאים ששהו בבגדד. החוק הזה נחקק מתוך התייעצות בין ראש ממשלת עיראק לבין ראש הקהילה היהודית חסטל שם. אז אני רוצה לשאול כמה שאלות. ראשית, מדוע יהודים בכלל נרשמים? מדוע הם מוכנים לוותר על האזרחות העיראקית שלהם? דבר שני, גם אם יהודים נרשמים, מדוע כל כך הרבה? 95% מהקהילה, זאת הייתה הפתעה מוחלטת לכל הנוגעים בדבר. הערכות הראשונות דיברו על 7,000, על 10,000, לא על יותר מזה. ויש כמה הסברים. אני רוצה לתת את ההסבר הציוני, בעצם ההסבר הישראלי, שניתן בדיעבד לאחר שהיהודים הגיעו ארצה. אז ההסבר הזה דיבר על כך, בעצם על חוסר יכולתם של היהודים להשתלב בתוך המדינה העיראקית, בתוך הלאום העיראקי, בגלל המאפיינים האסלאמיים של התנועה הלאומית, בגלל המאבק האנטי-קולוניאלי שהיהודים מזוהים עם הבריטים ומוצגים כבוגדים בעניין הלאומי, כמשתפי פעולה, בגלל רדיפות כלכליות ופוליטיות שמתחילות בשנות ה-30 על רקע של תחרות כלכלית ונמשכות גם לשנות ה-40, על רקע של אנטישמיות, בעיקר אנטישמיות שמגיעה מגרמניה החל מ-33 והשיא של התופעה הזאת הוא בפרגות ב-41, על רקע של הסכסוך הישראלי-פלסטיני וההסלמה שלו וההשלכות שלו על עיראק, על רקע של רדיפות שכלפי יהודי עיראק ב-48. אני נותנת את זה ככה במברקים, אבל האמת היא שיש שם ספרות רחבה מאוד שנכתבה על הדברים האלה. והדבר האחרון,
על רקע האשמות של ממשלת עיראק, האשמות שהופנו כלפי הקהילה היהודית כשהם הואשמו בציונות ובתמיכה במדינת ישראל. והגורם השני, הצד השני, מעבר לגורמי הדחיפה הללו, זה גורמי המשיכה שהוצגו כגורמים אידיאולוגיים, הן גורמים דתיים והן גורמים ציוניים. עדיין ההסברים הללו לא מספקים הסבר משכנע לכמות הגדולה כל כך של יהודים שיצאה. יש לנו גם הסברים אנטי-ישראלים ואנטי-ציוניים, וההסברים הללו מדברים על איזושהי הרמוניה. המיתוס של ההרמוניה, אני אומרת מיתוס כי אני לא חושבת שאפשר לקבל את זה, או לפחות על יחסים של דו-קיום בין יהודים לבין מוסלמים, והדגש על השתלבותם ההולכת וגדלה של יהודים במעמד הביניים העירוני ב-FNT הזה בשנות ה-30 וה-40, כן, ועל כל ביטויי ההשתלבות הזאת, כשההסבר שנותנים הגורמים האלה הוא עצם קיומה של הציונות במזרח התיכון, וההסבר הוא שאותה ציונות שבאה לפתור את בעיית יהודי אירופה על ידי כינון מדינה יהודית, בעצם ייבאה את הבעיה למזרח התיכון והפכה את היהודים לבלתי רצויים בארצות המזרח התיכון. כלומר, זו אשמה שמוטלת על הציונות מעצם קיומה, מעצם הווייתה. והדבר השני, האשמה כנגד הציונות או כנגד היישוב הציוני על פעילותו בעיראק, הטענה היא שהפעילות הזאת היא כשלעצמה עשתה את יהודי עיראק אשמים ובעצם הביאה לערעור נאמנותם לעיראק. עדיין, גם אם מקבלים את הטענות הללו, את ההסברים הללו, זה לא מסביר יציאה של 95%. ואז מתלווה לזה הסבר אחר שמדבר על פרובוקציה ועל טרור, על פצצות שנזרקו על בית הכנסת מסעוד השם טוב. אני חושבת שאלה טענות די מוכרות. דבר אחד אני יכולה להגיד לגבי הטענות הללו, בינואר 51, כאשר נזרקו אותם רימונים על בית הכנסת ועל הציבור היהודי שהיה שם, והביאו למותם של 4 אנשים ולפציעתם של קרוב ל-20, זה היה בינואר 51. נכון שבינואר 51 רק 19,000 יהודים עלו למדינת ישראל. אבל באותו מועד כבר 85,000 יהודים היו רשומים לעלייה, ולכן צריך לבדוק את הנושא הזה לא על סמך אותם יהודים שכבר יצאו, אלא כמה יהודים נרשמו. בתקופה הזאת המצוקה הגדולה הייתה דווקא של השליחים הישראלים שעודדו את העלייה, שעודדו את ההרשמה לעלייה, ועכשיו עמדו בפני שוקת שבורה. מעל 60,000 איש נרשמו, מתחילים לאבד את הנתינות העיראקית שלהם, מפוטרים ממקומות העבודה שלהם, הופכים לעול כבד, הופכים לבעיה רצינית בתוך עיראק, ומדינת ישראל לא מפנה אותם. כך שהבעיה באותה תקופה לא הייתה לזרז את יהודי עיראק, כי לזרז למה? ממילא רובם כבר נרשמו. הבעיה הייתה אולי איך להשפיע על מדינת ישראל, שתשנה את סדרי העדיפויות שלה, תיתן קדימות ל עלייה מעיראק ותפנה באיזשהו מבצע הצלה את אותם יהודים שכבר נרשמו לעלייה וממתינים ליציאה. אני רוצה להסביר, להעלות כאן תזה אחרת שמסבירה את אותו מעבר מ-7,000, 10,000 צפויים לכמות הרבה יותר גדולה. הטענה שלי היא שבחודשים הראשונים אחרי חקיקת חוק הוויתור על הנתינות, שררה אנדרל אמוסיה, יהודים התחילו למכור את רכושם, ידעו כבר שהיהודים עומדים לצאת, הדבר הזה גרם לקיפאון בשוק ההון, ותזכרו שליהודים היה משקל רב מאוד בחברה ובכלכלה בעיראק. התופעה הזאת הביאה לכך שיהודים רבים שקודם לא העלו בדעתם כלל לצאת מעיראק, דווקא האנדרלמוסיה הזאת ודווקא החששות שעלו והתעוררות של תעמולה אנטישמית כנגד היהודים שיוצאים, דווקא אלה עוררו את מעמד הביניים, הבינוני, המבוסס, זה שהיה עסק במסחר
קמעונאי, מסחר סיטונאי, זה שהיה שמילא תפקידים בתוך המערכת הבנקאית, בתוך משרדי הממשלה, אותו מעמד שנראה היה שהוא לא יצא, התחיל לחשוש ולחשוב על יציאה. אבל אני רוצה להוסיף כאן ולדבר על כמה גורמים שלפני כן הוצאתי אותם מהסיפור, כאילו שהם לא היו קיימים, אבל האמת היא שהיה להם משקל רב מאוד. אחד זה עיראק, השני זה הבריטים, והשלישי זה מדינת ישראל, ובדקות שעוד נותרו לי אני רוצה להתייחס אליהם. קודם כל עיראק. בעיראק שררו תפיסות שונות לגבי מקומם של היהודים בחברה העיראקית, ובכלל לגבי השאלה האם יש עוד מקום ליהודי עיראק. אז למשל ראש הממשלה תופיק סוודי שמעלה את כל תוכנית היציאה, את כל חוק הוויתור על הנתינות, חשב שהוא ייתן לכמה אלפים צעירים ממורמרים לצאת, ובעצם בזה שהקהילה תישאר, היא תוכיח את הנאמנות שלה לעיראק, ואז אפשר יהיה לחזור לאיזשהו שקט, לאיזושהי שלווה, לאיזושהי עציבות שתאפשר את המשך הקיום. אבל היו גם גורמים אחרים, כמו למשל נורי סעיד, שבתקופה הזאת הוא היה באופוזיציה, אבל ב-49 הוא היה ראש הממשלה, ובאמצע 50 הוא יחזור ויהיה ראש הממשלה. ונורי סעיד לאורך כל השנים הללו, גם ב-49 וגם ב-50, מעלה רעיונות של חילופי אוכלוסין. הוא מדבר על חילופים בין 100,000 יהודים עיראקים לבין 100,000 פליטים פלסטינים שכבר יצאו מישראל ונמצאים עכשיו בכל מיני מקומות מסביב למדינת ישראל. והוא מעלה את זה כחלק מתוך פתרון כולל לאיזושהי בעיה במזרח התיכון. כל פעם שמגיעים לאיזשהו דיבור על חילופי אוכלוסין אמיתי, כלומר שעיראק גם תקבל פליטים פלסטינים, הנושא הזה נרגע. אני לא חושבת שנורי סעיד התכוון לזה באמת. אבל הוא מעלה את העניין של יציאת יהודים. בסופו של דבר עיראק קלטה כ-5,000 פליטים פלסטינים. אבל הוא מעלה שוב שהוא מפברואר 49, הוא מעלה את זה שהוא באוגוסט, ואחר כך גם הבריטים מקבלים את הנושא הזה ומתחילים לבחון אותו. ומה שמעניין, שהמסמכים הבריטים מגלים לנו שהבריטים תמכו מאוד ברעיון הזה של חילופי אוכלוסייה, כשמבחינתם הרעיון היה משהו הרבה יותר כולל. בואו נפתור את בעיית הפליטים הפלסטינים, הם לא חשבו על יהודי עיראק. יש לנו 700,000 פליטים, אז 450,000 יעברו לסוריה, 150,000 יעברו לירדן, 100,000 יעברו לעיראק, וכשבתמורה 100,000 היהודים העיראקים יעברו לישראל. תראו כאן איך יושבים כאן ומסרטטים לנו כל מיני תוכניות תיאורטיות, אבל מדברים עליהן. מה שהבריטים חששו, הם חששו מהתוכנית של נורי סעיד, כי הם פחדו שבעצם הוא מדבר על גירוש יהודי עיראק והוא לא מדבר על קליטה מקבילה של פלסטינים. הם רצו תוכנית שתעשה בהסדרה הדדית, כן, בין כל הצדדים הנוגעים בדבר. כשיש פיצויים, ישראל תפצה את יהודי עיראק, הפלסטינים יקבלו את הרכוש של יהודי עיראק. זאת הייתה אמורה להיות איזושהי תוכנית מסודרת. זה לא קרה, אבל הרעיונות האלה עלו, נשמעו, העיתונות העיראקית מאמצת אותם, וכמובן שעיתונות הימין במהלך 49 כותבת שוב ושוב על הרצון, על הצורך בעצם להוציא את היהודים מעיראק. כ-100,000 יהודים, המספר הזה הופך להיות איזה, כן, איזה מספר סמלי של יהודים שצריך לפנות מעיראק. וזה מופיע בעיתונות שוב ושוב, ויהודים יודעים, כמובן קוראים, שומעים ו... מה שיקרה ברגע שתתחיל העלייה, החוק הזה יתברר כחוק בעייתי מאוד. יתברר שליוצאים אין דרכונים, הם יוצאים בלסה פסה, כלומר בתעודות מעבר, הם לא יכולים להגיע לשום מדינה. ולמעשה אתם רואים כאן הסכם בלתי פורמלי בין עיראק לבין ישראל. כי ברור שהיהודים האלה יכולים לצאת אך ורק לישראל. ישראל באותה תקופה לא רצתה את יהודי עיראק, היא הייתה עסוקה בקליטה של אנשים אחרים. אבל עיראק ידעה שישראל לא תוכל להגיד לא, ובעצם עיראק ילצה את ישראל להיות שותפה בתוך ההסדר הבלתי פורמלי. ובאמת זה מה שקורה, שישראל מקבלת את יהודי עיראק בעל כורחה, והיא מנסה לדחות כמובן עד כמה שיותר את קליטת האנשים האלה.
לפני כן אמרת שישראל עשתה פעילות אקטיבית כדי להוציא את זה. כן, אבל למה ב-50? מדינת ישראל רצתה את יהודי עיראק כמו שהיא רצתה יהודים מכל מסיבות דמוגרפיות ואחרות. וגם אם... ב-41? הבעיה הייתה שב-50 מדינת ישראל קלטה כבר הרבה יותר אנשים ממה שהיא חשבה שהיא תקלוט. אל תשכח שב-49 היא נאלצה לקלוט 40,000 יהודים שיצאו מתימן ולא היו בתוכנית הציונית. עכשיו היא צריכה לקלוט 120,000 יהודים שבכלל לא היו בתוכנית. מה שעושה ישראל שהיא דוחה עד כמה שיותר, היא לא אומרת לא, אבל היא דוחה, היא קובעת מכסות של 3,000 איש וממתינה עד שבעצם הפצצות של ינואר 51 מאלצים את מדינת ישראל לקבוע בלחץ אמריקאי, בלחץ בריטי, תחת האיומים של נורי סעיד שהוא לוקח את יהודי עיראק ומוריד אותם על גבול על גבול ישראל, או ששולח אותם למחנות ריכוז. בקיצור, הלחץ האדיר הזה שמופעל על מדינת ישראל מאלץ אותה לקיים רכבת אווירית ולהעלות 70,000 אנשים תוך 3 חודשים. וזה השלב האחרון של מבצע העלייה, של העלייה הגדולה. בכל אופן, סיכום, יהודי עיראק יוצאים בהנחה שהם יצליחו להעביר את הרכוש שלהם לקרובי המשפחה שישארו, ולאט לאט רכוש הזה ימחר ויגיע אליהם לישראל. הם יוצאים בהנחה שיש כאן איזה משהו מוסדר, מסודר, מסוכם. מה שקורה במהלך היציאה הזאת הוא די טרגי. ראשית, הם מאבדים את כל רכושם, כי הם מחכים חודשים והם אוכלים את רכוש שיש להם עד שהם מגיעים לישראל. וברגע שפג תוקפו של החוק ב-10 במרץ 51, ממשלת עיראק מחוקקת חוק שמקפיא את רכוש היהודים, היא עתיקה מילה במילה את מה שעשתה ישראל הרכוש הפלסטיני, סעיף סעיף, והקפיאה את הרכוש של יהודי עיראק, הלאימה אותו, ובעצם הם הפכו להיות בן לילה חסרי כל. הם מגיעים לישראל ללא דרכונים, הם לא יכולים גם לצאת מישראל, הם נמצאים פה, הם מגיעים אל המעברות, הם חיים כפליטים במשך כמה שנים, הם חיים באוהלים, הם מגיעים לישראל בתקופה הקשה ביותר של הקליטה, כיוון שהם האחרונים בגל הזה של העלייה המונית, והם צריכים להתחיל את הכל מחדש באיזשהם נסיבות שהם לא העלו על דעתם שיקרו להם. תודה רבה.